אם אתם רוצים לעשות טרנספורמציה לעולם החדש, טרנספורמציה דיגיטלית, טרנספורמציה אישית, זה התואר להירשם אליו. התואר הזה בנה לקריירה חדשה. התואר הזה בעיניי, קודם כל, כל איש שיווק חייב אותו לעצמו. התואר הזה הוא הכי נכון והכי מדויק שקיים בתחום השיווק היום. זה תואר מעולה לכל מי שצריך את החיבור היום בין עולמות הדיגיטל, טכנולוגיה ושיווק. אין תואר יותר טוב ממנו בתחום. הוא עדכני, הוא משתדרג כל הזמן, והוא מביא לי את הדברים הכי עדכניים מהשטח. בתואר תלמדו, למעשה, כיצד להוביל מערכות של דיגיטל, כיצד לתכנן אותן, כיצד לחבק את הטכנולוגיה מצד אחד, ולהבין את הפסיכולוגיה מהצד השני. תוכלו לבחור אחת מבין שלוש התמחויות במהלך השנה המרתקת הזאת. אחת ההתמחויות היא התמחות באסטרטגיה וטרנספורמציה דיגיטלית. אנחנו בעצם מקבלים פה כלים שניתן ליישם אותם מ-day one בעבודה. התואר הזה הוא שילוב בין ביזנס, שיווק וטכנולוגיה, הכל במקום אחד. ההתמחות השנייה היא התמחות שתכניס אתכם עמוק יותר לעולם ניהול השיווק. שם תלמדו יותר לעומק כיצד לנהל מותגים. תלמדו לנהל מערכות סטארט-אפ. וההתמחות השלישית שלנו היא התמחות שעוסקת בניתוח, ניהול ומדידה של מדיה דיגיטלית. המרצים גם מלמדים והם גם בשטח, וזה בעצם מה שעושה אותם למרצים כל כך מקצועיים. כיף מאוד ללמוד מהמרצים שלנו. אתם בסופו של דבר מביאים את השטח אלינו ללימודים, ואנחנו כסטודנטים אך ורק מרוויחים מזה. קיבלתי כל כך הרבה כלים, ושפה חדשה לגמרי, והזדמנויות תעסוקתיות שנפתחו לי, וחברים חדשים, ופשוט מדברת שפה אחרת לגמרי ממה שדיברתי לפני שנכנסתי לתואר הזה. כל איש שיווק וכל מי שרוצה לעסוק בשיווק, בעיניי חייב את התואר הזה לעצמו. בזכות התואר הזה יש לי עבודה היום. אני אגיד את זה ככה, זו המתנה הכי טובה שנתתי לעצמי. הגאווה שלנו שהצלחנו לייצר כאן קהילה של בוגרים שמשתלבים ומתקדמים בחברות מובילות. הכי עדכני, הכי טכנולוגי, הכי שיווקי.